יום שישי, 8:30 בבוקר. הגענו צוות צילום קטן ליוקנעם המושבה. אזור של בתים פרטיים מוקפים בגינות פורחות, עצים והרבה ירק. כאן ברחוב קטן ללא מוצא נמצא גם ביתה של פרניה. גם הבית הישן וגם החדש שבנה לבנה. המרצדס היא שלו, לא שלנו. אתם באתם, כבשתם אותי, אמרתי תבואו. אז יש גם קפה. אני עושה להם נס. אז תשאלי אם יש נס קפה, ויש קפה טורקי, ויש, אני יודעת, יש עוגות, אם הבחורים לא שומרים, הם יקבלו. אז אני פונה לילדים, ואני אומרת להם, אני ניצולה שואה, מספר שלי 5909. הלכתי למחנה בגילכם, ועכשיו אתם חיים במולדת שלנו. תשמרי על זה, תחוו את זה, תלמדו, זה העתיד שלכם. ואני מברכת אתכם ומאחלת לכם שתצליחו, ואני מאושרת שנפל בזכותי לעמוד פה לפניכם ולהגיד לכם. תזכרו, אנחנו עם נהדר, עם ישראל חי, תלמדו ולכו קדימה. ואל תשכחו שיש לכם מולדת. בלי מולדת. אל תצלם אותי מקרוב, כי אני יוצאת זקנה מאוד. רגע, אבל המוזיקה פה מאוד צעירה. אז המוזיקה, מה לי ולמוזיקה? המוזיקה הולכת כ... לא, אבל את אמרת קודם שאת מוזיקה צעירה, כי את... אני אוהבת מוזיקה צעירה, כי אני מרגישה צעירה. אתה עושה אותי בתמונה זקנה. זה סיפורה של זו האכסניה, ארמונה של הדונה פרניה. כתב אלי רוטר, צעירה חנה, חנה. שכינה של. אמא, כך הודיע יום אחד הנסיך דון אלי. הבית שלך כל כך קטן, נדמה לי. בכסף יש לי ברוך השם המון. מחר, אמא יקירה, אני בונה לך ארמון. ארמון. זה סיפורה של זו האכסניה, ארמונה של הדודה. לא מתאים לי ארמון, אמרה הדודה פרניה. בנה לך אתה ארמון בשביל בדניה. את ביתי הקטן אני מאוד אוהבת. כבר 50 שנה שאני בו מככבת. נכון. זה סיפורה של האכסניה, ארמונה של דונה פרניה. שולחן יהיה לך אימא ו20 כיסאות, אל תדאגי, דונה עליי כל ההוצאות. לאימא שלי, כך אמר הנסיך לדונה פרניה, יהיה ארמון יותר יפה מבכל ארץ דניה. זה הסיפור של האכסניה, ארמונה של דודה פרניה. הנה השולחן ל20 איש, ואם יש צורך אני משיבה יותר, אחד על השני. אני זוכרת את אימא שרה. היא שרה תמיד, כל ערב היא שרה. זה לא היה חד פעמי. וכולנו הכרנו, לא רק לי, היא שרה גם לאלי, היא שרה גם לקובי. למרות העבודה הקשה והחיים שבעצם לא היו כל כך פשוטים, תמיד ישבנו והקשבנו לשיר שלה. כי אמא אמרה שהיא שרדה את השואה בזכות הכל. כי הכל הוביל אותה למקומות אחרים, היא שרה לפני אנשים, היא קיבלה בתמורת זה לחם, ולכן יכולנו לשבת בבית אחר הצהריים או על המדרגות לפני הבית, ואימא שרה שירים, שירים קצרים ושירים ארוכים, ותמיד נדהמנו לשמוע איך היא זוכרת כל מילה, כל תיאור, אף פעם לא עצרה באמצע, אלא שרה, ואנחנו ביקשנו, אימא, תשירי עוד ועוד ועוד.
ואימא שרה. טומבלה, טומבלה, טומבלה לייקה. טומבלה, טומבלה, טומבלה לייקה. טומבלה לייקה, שפילבלה לייקה. טומבלה לייקה, פרייליך זולזיין. אוי נארי שר בוחר. Wo starrst du Fregner Stein, kein Wachsen, Wachsen und Regen, Liebe kein Brennen und nicht auf Ehren, ach, Herzchen weinen, weinen und Tränen. Tumbala, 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 Tashiro. Tumbala, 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 laika. Tumbala, laika, tumbala, laika, tumbala, laika, freilich soll sein. Oy, wie nehmt man abisale mazu? Wie nehmt man abisale glick? Adus reidale soll sich schon drehen, in Brönnen mein Masel zurück. Oi, wie nehmt man a bissalle Masel? Wie nehmt man a bissalle Glück? Wie nehmt man a bissalle Takisha bissalle? Wie nehmt man a bissalle Glück? Glück! Du hast mich stark aufgenommen. Ich hab auf dir so lange gewartet. Allan! Was wird... Hine, ja, Wenscheli. Was wird das auf meine sein? Glück. Ich bin mit allem, allem gleich. Und Unterschied von nur im Reich. Was wird das auf meine sein? Aydish meydale, aydish yingale, mit aydishn chayim. Aydish yingale is Eli. Yingale zich. He's doch azoi fein. Yeitzois millionen, in alle nationen, vetir nish gefinnen. Als du soll sein, als du ist schön, das ist mein Jiddisch-Jingale. Mit der jiddischen Heinz, mein Jiddisch-Jingale. Hier ist doch als du ist schön. Moshe, ostatni Juschratz. Jeśli odejdę, nie żałuj, spójrz, jaki piękny jest świat. Wczoraj już było inaczej, dzisiaj ja kocham cię, a z przytul uściśli, pocałuj, pocałuj. Może ostatni już raz, ta laj, laj. Nay na na nay na nay na ni na nay na nay ay na nay na ay poaliza ay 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 ima ha ochel hayata ime otodaraba mikol ha mishpacha ima ha ochel היה טעים מאוד, תודה רבה מכל המשפחה. היי! לא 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 לא. אני תמיד אהבתי להתלבש יפה, והיה לי מעצמי, אם אני אגיד לך נניח פרח. אני הלכתי עם פרח לפני 5 שנים. על כל בגד היה פרח. היום זה במודה. לדוגמה, אני אכפתי צעיפים. על כל בגד זרקתי צעיף. היום זה במודה. זה הבגדים שלי. זה יורד.
תלכי, תלכי, תלכי ככה. ככה כמו שאת יודעת, לעשות דוגמנות. תספרי לנו מאיפה הסיפור, מאיפה המעיל המדהים הזה. זה מאמריקה, זה מינק אמיתי. אני הייתי גרה 20 שנה באמריקה. זה סיפור אחר. תספרי, שסימון מאוד רצה לקנות לך. ספרי, ספרי. ספרי לי, ספרי לי על כל... נה, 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 עם זה גמרנו את ההצגה. אני אוהבת דברים טובים. אני קונה אחת, אבל טוב. בעלי אמר ביידיש, ביליק אסטאיה. ביליק זה נקרא... זול. זול זה יקר. בזה לבן אדם, אני אין אף פעם. כי הוא קונה זול, בן רגע. אין לו. זה בעלי. וזה אליזה. ואימא שלי. זה תמונות ראשונות תכף אחרי מלחמה בלוץ'. שלי הכי טובה, גדלנו ביחד, עברנו ביחד מחנה, היינו, היא נפטרה לפני כמה שנים, אבל היינו כל הזמן ביחד. אני לא מרגישה טוב בחברה של אנשים מבוגרים. מה אני יכולה לעשות? ואני מאוד מצליחה בין הצעירים. הנה, כל החברות שלה הן חברות שלי. מה אני יכולה לעשות? זה טבע. ליהנות. ועכשיו לא טוב לי, אל תחשבי. עכשיו לא טוב לי. כי חסרות. כי עכשיו אני לבד, הרבה לבד. לא רוצה ללכת לחוגים של אנשים מבוגרים. אנשים צעירים עובדות, אני לא עושה שום דבר, אז זה לא טוב לי. והם לא נותנים לי ללכת לבית מוגן. אנחנו נגמור איכשהו בעמידה.